תודה רבה שאתם כאן איתנו ברחוב דינה. ערב פרשת וישלח, על הפסוקים שיספרו לנו מחר על מעשה דינה, כלומר על האונס שנעשה בדינה, ועל הקול שלה, שאנחנו לא שומעים כבר כשהיא נולדה בויצא, לא יודעים אפילו למה קוראים לה דינה, ואנחנו לא נשמע אותה אקטיבית, מאבדת את הכאב או צומחת למקום אחר מתוך הפסוקים, ולנו יש אפשרות להשיב לה את הקול ולהציע עוד קומות של מדרש ואקטיביזם בעקבות דינה. אני רוצה לקרוא שיר שיוביל אותנו לדברי הפתיחה של פרופסור רות הלפרין קדרי, שעומדת בראש פרויקט דינה. היא מביאה על פרויקט דינה את הניסיון שלה במשפט בינלאומי בתחום הכואב של טרור מבוסס מגדר, פגיעות מיניות במסגרת מלחמה וטרור, ולצערנו את הכלים האלה היא בעצם הפלטה לצורך שלנו הישראלי, דבר שלא נזקקנו לו ככה במסה הזאת לפני המתקפה ב7 באוקטובר, ועם שיבת החטופות והחטופים התברר שיש צורך להשמיע את הקול גם של השיבה מהשבי בזירה הבינלאומית מאז המתקפה ועדיין. דינה, שיר מעץ מדר, פלק פרץ. לשם, לשדה הפתוח, בו היית חשופה לכל רוח, את יצאת לחולל ופרחים בשערך, למקום בו נחתם דינך. בידיים חומלות, בידיים חומלות לאסוף את גופך המחולל שהיה לשדה קרב ולתת לו קול במרחב. שערו של עולם מחיתם שוב ושוב בדם ושברים במקומות בהם אנחנו לא מדברים. פרופסור הלפרין קדרי, בבקשה. תודה שרה. זה מאוד מאוד מרגש להיות פה במעמד כל כך יוצא דופן. אני חושבת שיש משמעות גדולה במיוחד לזה שאנחנו במרחב הציבורי הסואן והרועש בעיצומו של יום שישי, כשכולם ככה מתכוננות לקראת שבת, לבוא ולהשמיע את הכל, וזה באמת הדבר הדומיננטי ביותר בשאלה הזאת של למה דווקא דינה? למה רבנית שרה סגל כץ בפעילות באמת יוצאת דופן והמבורכת הזאת, למה לבחור דווקא בדינה כדי להוות את הסמל לאקטיביזם ולזעקה ולקריאה לפעולה של מוגנות מינית? למה דווקא דינה? אני חושבת שהתשובה ברורה, דינה שותקת. זה בעצם המאפיין אולי המובהק ביותר של מי שעברו תקיפה מינית. הטראומה, הפחד, השיתוק, הסטיגמה, לא מאפשרים לתת את הכל, לא מאפשרים להשמיע את הכל. דינה היא חסרת קול. האם היא באמת מודל עבורנו? או שהיא סמל? היא סמל לפגיעה ולפגיעות ולאובייקטיפיקציה לכל אורך פרשה. היא נלקחת, היא נאספת, בשמה מבצעים גם מעשי פשע, אבל היא עצמה לא רק חסרת קול, היא פשוט אובייקט. אבל השתיקה שלה רועמת. ולמרות שהיא שתקה, היא בעצם נחקקה בזיכרון הקולקטיבי, בזיכרון הלאומי שלנו, ולכן היא הפכה לסמל. ולכן היא זאת שמניעה אותנו היום לפעולה. היא מניעה אותנו לפעולה לא בתור מודל חיקוי, אלא בדיוק להפך. בתור מודל התנגדות. בתור מה שאסור שימשיך להתקיים. בתור מי שמסמלת את השתיקה שחייבת להיפסק. לשתיקה יש פנים רבות. כמו ששרה אמרה, אני עם חברותיי, השופטת נאוה בן אור,
אלוף משנה שרון זגתי פנחס, מנהלת פרויקט דינה, איתה פרינס גיבסון, ונורית יעקב צינון. אנחנו הקמנו את פרויקט דינה בראש ובראשונה אל מול השתיקה הרועמת של העולם. לא כל העולם, אבל ברובו, ולא כל ארגוני הנשים הבינלאומיים, אבל ברובם, ולא כל גופי זכויות האדם הבינלאומיות, אבל רובם, ולא כל החלקים שבאום, אבל רובו. השתיקה הזאת, שהפכה מאוד מאוד מהר להכחשה, היא זאת שהניעה אותנו לפעול. וחשוב לשים לב שהשתיקה הזאת היא גם מה שיצרה זעזוע מאוד מאוד עמוק בחברה בישראל. אבל יש פה משהו מאוד מתעתע. נוכח הפגיעה במסגרת מתקפת הטרור הזוועתי של החמאס נגד ישראל ב7 באוקטובר 23, כולם נאורו, כולם נזעקו לשבור את השתיקה. אבל מה עם השתיקה של החברה כולה, של המדינה, של מוסדות המדינה, נוכח פגיעות מיניות יומיומיות, נוכח פגיעות מיניות שלא מתרחשות במתקפת טרור, שהן כאילו חלק מן היום-יום? על זה אנחנו צריכות לזעוק, על זה אנחנו צריכות לצעוק. ובכך באמת היוזמה הזאת, יוזמות דינה של שרה, כל כך חשובה, כל כך מבורכת, ולכן ההתכנסות שלנו כאן, בצהרי היום הסוער והסואן ביותר בשבוע במרחב הציבורי, לכן היא כל כך משמעותית. אני רוצה לציין במיוחד את זה שאנחנו כאן לא רק נשים, אנחנו כאן גם גברים. יש לנו פה שותפים גברים, שותפים ביוזמות דינה, שותפים לזעקה, שותפים להבנה שחובה לשבור את השתיקה. ואם אני חוזרת לאותו נושא שבו אנחנו כל כך שקועות, הנושא של הפגיעות המיניות כחלק ממלחמה, האלימות המינית, השימוש באלימות מינית כחלק מטרור וממלחמה, אז פה אנחנו עדות ועדים בשבועות האחרונים לאומץ הבלתי נתפס, לגבורה של אותם גברים ששבו זה עתה מן השבי ושוברים את השתיקה ומספרים ומדברים. ואולי זה, יחד עם השותפות של הגברים שכאן איתנו, אולי זה באמת ישנה את המצב.